Since October 7th, life has changed. We live in a different world right now. Security is now the #1 concern. גבעת זאב ממוקמת 5 קילומטרים מירושלים, 1.5 קילומטר מרמאללה. אנחנו מוקפים בכפרים ערביים עוינים מסביב. גבעת זאב מקימה עכשיו כיתת כוננות של 64 לוחמים שנמצאים פה וגרים פה, בני היישוב. לכל החבר'ה שנמצאים בכיתת הכוננות אין בכלל ציוד, אנחנו נמצאים עם נשק בלבד, הכי פשוט שיש. אין לנו אפודים, אין לנו קסדות, אין לנו ציוד לנשקים. אגן האיילות מוגדרת כשכונה צמודת גדר. זה אומר שאם ירצו מהכפרים הערבים להיכנס אלינו, ייקח להם דקות בודדות בלבד. With the right help, we can do a lot to make our community safe again.